יש אורחים. באמת? כן, פה הם ישנים בהם? ערב מפריע לנו ברעיון או שהוא יכול להישאר בחדר? לא, לא, מתבקש שתשאל גם את ערב. אתה רוצה, לא, אתה תשאל את ארז את השאלות, תשאל אותו. מה שאתה רוצה. תביא לי לצלם. לא, לא, אתה תשאל אותו, אני מצלם אותך שואל. תשאל אותו. מה שמעניין אותך עליו, כל מה שרצית לדעת עליו, מה אתה רוצה לדעת? לא, תן לי לצלם. לא להרביץ למצלמה שלי, מה אתה רוצה? תביא לי לצלם. תיקח. אתה יודע לצלם? כן. תיקח. מה אתה רוצה לצלם? זהו, אתה לא צריך לעשות כלום. אתה רואה אותו? כאן, מכאן. ותשאל אותו שאלות עכשיו. ארז, בן כמה אתה? עוד מעט 23. והתחתנת? לא, כל דור ודור צריך להתחתן. אתה אומר או שואל? עכשיו אמרתי. אוקיי. ומתי תתחתן? הוא יכול להתחתן איתי? לא. למה? בגלל שאתה בן. אני רוצה שהוא יתחתן איתי. אי אפשר. אתה מוכן לשאול אותי אם הוא מוכן להתחתן איתי? כן. תשאל אותו. אתה מוכן להתחתן עם תומר? כן. מתי ולמה הוא מתחייב? מתי ולמה אתה מתחייב? שאלה קשה מדי.